שלום לכולם, אנחנו בעוד סרטון בערוץ. היום אנחנו משחקים עוד קצת מיינקראפט סורווייבל גיימס. אז כן, בואו נבחר באיזה מוד נשחק. אוקיי, נראה מה עוד לא היינו. פארטי גיימס 2, אני די בטוח שאנחנו לא היינו. אז כן, אז אני אחזור לכם שזה יתחיל, אז כשנייה חוזר. אוקיי, אז הנה אנחנו מתחילים. לא נראה לי צילמנו את זה, אני לא זוכר שצילמתי משהו כזה, אבל טוב, לא משנה, בואו נתחיל. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה לעמוד על האדום פה בלי שיפילו אותנו, וכמו שאתם רואים, הפילו אותי, כי ככה עובד המשחק, פשוט תרביצו לכל בן אדם ברנדומליות ותקוו שהוא ייפול. ככה אני עושה. ותנסו לעמוד כמה שיותר, כמו שזה עובד כל כך. או, שיט. חשבתי זה כזה, אם אני אלך מהצד כזה, אף אחד לא ישים לב אליי, אבל... שמים לב אליי. או, הצלחתי. יואו, יואו, אני כזה פה, אני כזה פה. פה. לא משנה. הוא יש כזה שוב 39, אחלה צ'יטים. אני מכיר מישהו שמשתמש פה בצ'יטים ועדיין לא נתנו לו בן, לא יודעים שיש לו צ'יטים בכלל. משחק בסורווייבל גיימס, ארקד גיימס, לא שמו לב שיש לו בכלל צ'יטים. ככה שהשרתם אחלה נגד צ'יטים, משהו מטורף. טוב, אני לא חושב שאני זה, אבל הייתי מקום רביעי. 35 זה מאוד נחמד. זכיתי בכלום, אבל כן, לי... וואי, זה, אנחנו פרה, אנחנו אומרים... כאילו ללכת ולאכול את הקציר הזה. הנה, היום אנחנו אוכלים קציר, כי ככה פרוים משחקים. וכולם אוכלים פה את הקציר, את העניין הזה. איזה טעים זה. כי ארקד גיימס של אפיק זה מאוד נחמדים, עוד מעט גם הוא היה רשום שהוא עושה עוד מודים, כי זה נראה לי האחרון כבר, ואין לנו, אין לי עוד מה לצלם. כאילו אני יכול לצלם אותו דבר פעמיים אם אני ארצה, אבל... כן. אז עוד מעט הוא כנראה יוציא עוד סוגי מודים כאלה נחמדים וכיפים, אז אני כבר מחכה ברצון רב לשחק במודים הנחמדים. או מקום ראשון! מקום ראשון! וואו, הפרואיות! הפרואיות! יאללה! אנחנו חי... כזה קשה לשמור על הפרואיות הזאתי. נו, לך לשם! למה זה לא הולך? יש! יואו, דה פה! תודה, מקום ראשון, תודה, אני רוצה להודות לי ולי... או, זה גם משהו נחמד. אני לא משהו בזה, אבל זה נחמד. הנה, זה רכיבת הסוסים המקצועית. איזה יואו, מקום ראשון, מקום שני. מקום ראשון, תראו את הקפיצות, איזה שט. נגיד את זה. מקום ראשון, אני אפרו, הכי אפרו. אני כזה פרו יותר מכולם, כי אני מקום שלישי. אוקיי, אני פשוט לא יודע לשיר. תזרמו. איזה פרויות, תראו את הפרויות. איזה נשיאות, עברית מינוס, אני לא משהו בעברית. חשבתי לפתוח צ'אנל באנגלית, אבל אז אמרתי לא, אני לא אעזוב את הצ'אנל הנחמד הזה. שווי... או שט, it was the most stupid thing that I do, and the שני מקום. או 120 שניות, זה יהיה קשה נראה לי לשמור, אני מקווה שלא... אם לא נעשה שום פאשלות, אז נראה לי אולי גם נהיה מקום ראשון, או ש... פשוט נשאר על המקום השני, או שנרד למקום אחרון, יודעים, יש תמיד אופציות כאלה. יש 3 סיבובים, אז זה הסיבוב האחרון. או שכאילו, כמו שיש במשחקים, שירשום לך סיבוב אחרון, וירשום לך סיבוב אחרון. זה דבר ממש מעצבן, כי אז אתה פשוט כזה עושה מין כזה, איך קוראים לזה, מין סיבוב לסיום, והנה עשינו את הפאשלה שכנראה אתה... לא. משחק כזה מין סיבוב, אז אתה עושה מין... איך קוראים לזה? אני לא זוכר, דריפט כזה, אם אני לא טועה, ככה אומרים? וזה מה זה, ואז יוצא מה זה מגניב, ואז אתה כזה חושב, יואו, איזה ניצחון, ואז נשאר לך עוד סיבוב, ואתה כזה פייל, ואז כולם עוברים ממך, ואתה...
פאק. אה, הנה הוא סיים. הוא ממקום שני. מקום שני, הוא דה פרו, הוא דה פרו, הוא דה פרו, הוא דה פרו. מה זה? או, זה גם... אני אוכב על פיג ואני צריך להרוג אנשים. לייק הבוס. בוס לייק. לייק הבוס, בוס לייק, בוס לייק, לייק בוס. דיץ אור. הוא דה פרו, הוא דה פרו. הוא דה פרו. הוא דה פרו. הוא דה פרו. אוי שט, הרבה צולי. אני כבר לא פרו. אוי שט, אני מת. וואל. פאק דאט גיים. אני לא אוהב את המשחק. לא, אני עדיין הכי פרו במשחק הזה. סתח. טוב, אז אני אחזור אחרי מתי ש... אני אחזור לשחק, או שיקרה משהו מעניין, אז שנייה. אני עדיין במקום הראשון, חבריה. הכל בסדר. או, זה גם... לא, למה אני שונא את זה שלא רואים לי את הסקין, זה מעצבן, אני רוצה את הסקין השמקסי שלי, והם רואים לי את סטיב מההתחלה, מה? לא פרוץ, ניק. זה קרוב, זה עדיין קל, אבל עוד מעט זה יותר קשה. או, גדיים. או, שט. או, לא. אני לא רואה שום דבר, הצלע. או, פאקינג שט. I don't believe it. I was so close. ואני במקום ראשון כבר. איזה באסה. הייתי כזה קרוב. זה קרוב לניצחון. או, זה אני ממש גרוע. פאק דט. אני... יש לי RPG, אבל אני גרוע. תראו את עוזר. הוא FK! יכולים להרוג אותו! ייי! אני פשוט אתחבל. לא, אסור להתחבל. צריך להרוג. שט. זה ייקח זמן. או, הורדנו לחיים. עוד חיים. This is our pro's play, bitch. Oh shit, מי שיורה עליי. הוא פגע בי. דה פרו, אני כזה פרו במשחק. סתם, לא, אני לא אומר כזה פרו, אני פשוט עם שיטים בגלל זה, סתם, לא. או, גד די, מרגו אותי, אני מרגיש לא פרו יותר. בוא נעזור לו. גדיים, אני כזה נור בלי. אני לא מצליח לענות, לעלות. ייי. שט. משחק מאוד כיף, זה פאן, פאן. הנאה. מקום שלישי. הוא דה פרו, can do it. ייי, קיבלתי כוכב, אוקיי, jump to go. זה מה שאני הכי לא מבין מה צריך. אני באמת לא טוב בזה. רואים? זה מה שנקרא נוב. אבל אני... אני לא כל כך טוב בזה. קצת שמור, אם אני קצת... עם חלוד.
וואו, אני קשה מהיר. קשה מהיר. אה, נראה לי זה נותן לי בוסטים. וואו. כזה אקסטרימי. אה, פאק, אני פספסתי את זה. אה, שיט, פספסתי, אה, זה עצוב. לא, אני לא יורד לחרא הזה. כאילו, זה לא חשוב ללכת לירוק, אבל זה מביא בוסטים, ככה שאם אתה הולך על כל, אז זה כאילו טוב מאוד. זהו, נגמר. זה בסה, זה בסה. זה? אני לא מבין מה צריך לעשות בזה, באמת. אני לא מבין, אמרו לי לבנות את זה, אני בניתי, ואז... לא יודע איך שהוא... אוקיי, I need to craft me diamond boots. So we need diamond boots. Firm and thread. I need this. Two. Yep, thank you very much. Diamond thread. Thread. Where is the... thread. Alright, thread. Thank you very much, thread. I will now go to do it. So, yep. Phew. Yes, I crafted diamond boots. So... Where are you, Fred? Take the diamond bitch. Okay, craft me a furnace. Okay, do you want a furnace? I will craft you a perfect furnace. If you want, my love. I love you. So I will build you a furnace. Yes, okay, I will take all of this because, yeah, I want. And I can. So I fucking not. Yeah, let's run to build a furnace. Yay. Furnace for you, Fred, because I love you. Take a furnace. Okay, craft me a golden helmet. Alright, if you want, I will craft you a golden lovely helmet. One, two, could not beat the colmacom. And fell. Alright. Let's build you a... Oh, we need to, Lachamema. Okay, there my Alright. Oh shit, oh, I'm such stupid licht. I built them the wrong thing, oh shit. Well, fuck my life. So stupid man. Why did I did it? Why I'm such a stupid human? Why? Sorry. Well, I don't think so, we're in it. שחד שבכלל לא מבין את זה. אוקיי, זה מקום שלישי, זה מכובד שלישי זה מכובד, שאנחנו חייבים לנצח את זה, זה קשה, זה מטורף, אבל אנחנו יכולים. זה בעצם לחפור, זה כפי שאתם מבינים, לחפור. פשוט חופרים. מקום ראשון בינתיים. בוא לא נגיד, בוא לא נפתח עין לשטן, מה? ככה אומר לי, אני לא יודע איך אומרים את זה. עין לשטן, מה? עכשיו המצאתי משהו על זה, צוחקים, לא ככה אומרים את זה, נוב. בוא נעשה לך חרם. אוקיי, יואו, זה כזה קשה. מושג איך עושים את זה, זה כזה קשה, הצביעו לי, מה זה שם, זה קשה, זה כואב באצבעות, שאתה מעביר כל שנייה. עוד שנייה סיימנו. ייא! אני ראשון, נראה לי. אודפ, או המקום, או זה אין לי מושג מה צריך לעשות בדבר הזה, אבל זה משהו כזה, זה משהו מאוד דיבילי, אנחנו צריכים פשוט לראות עליהם ככה, בתקווה לפגוע, או, זה פה.
תראו איזה צ'יטים, אני אפעיל את האמבוט. תראו, תראו, מפעיל אמבוט. אמבוט is activated. Never mind. או, דפו. Oh, in the first place, yes, yes, of course, first, because I'm so pro on this game, yeah, of course, of course. I don't forget the clue. No, nah, but it's a low evader. Oh, depo, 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 depo. Oh, I'm in the first place, yes, טוב. אני פרו, אין מה לעשות. תודה שצפיתם, אם ככה פרוים משחקים. כי אני הוא פה. אז ככה משחקים פרויים. מה שאנחנו ראשון נעשה, ניכנס לשופ ו... יס! קונפרים! זהו. אוקיי, אז תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם וזה היה עוד פרק, אז יאללה ביי, יאללה ביי.